שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין סופריטו עם קציצות בשר מאורחות. המצרכים הם לרוטב 3 בצלים גדולים, 8 תפוחי אדמה בינוניים, 8 שיני שום, כפית שטוחה קורקום, כפית שטוחה מלח ורבע כפית פלפל שחור. לבשר 500 גרם בשר טחון, ביצה אחת, 2 שיני שום קצוצים, רבע צרור פטרוזיליה או כוסברה קצוצה, כפית שטוחה מלח, חצי כפית פלפל שחור, כפית שטוחה כמון, חצי כפית קורקום, 2 כפות פירורי לחם, 2 כפות אגוזים טחונים לא חובה, כפית שטוחה אניס לא חובה, ורבע כוס מים. אופן ההכנה: אני חותכת את הבצל לפרוסות. אני חותכת את תפוחי האדמה לפרוסות. אני חותכת את השום לחתיכות קטנות. אני שמה סיר על הגז על אש בינונית. מוסיפה 3 כפות שמן, וכשהשמן חם אני מוסיפה את הבצל ומטגנת עד הזבה קלה. אני מוסיפה את תפוחי האדמה. מכסה את הסיר ומטגנת עוד כדקה. אני מוסיפה את השום. מנמיכה את האש ומכסה את הסיר. הכנת הקציצות: אני שמה את הבשר טחון בקערה, מוסיפה את הביצה, את השום, את הפטרוזיליה, פלפל שחור, מלח, כמון, קורקום, אניס, אגוזים טחונים, פירורי לחם ואת המים, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני מערבבת בעדינות. אני מוסיפה קורקום, פלפל שחור,
מלח, אני מוסיפה כשתי כוסות מים רותחים. ומערבבת. ומכסה את הסיר. הכנת הקציצות. אני מרטיבה מעט את הידיים במים, לוקחת חלק מהבשר ויוצרת קציצה מעורכת ומניחה על צלחת. כך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבשר. אני מוסיפה את הקציצות לסיר. אני מכסה את הסיר ומבשלת עוד כחצי שעה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.